שיהיו לכם רק תלמידים טובים. תודה רבה לשתכן. תודה. תודה רבה. תודה, תודה. תודה, תודה. צ'רלס דרווין עשה שני מסעות גדולים בחייו. את המסע הראשון עשה במשך 5 שנים על הספינה ביגל. מהלכו למד להכיר מיני בעלי חיים וצמחים בעולם כולו. את המסע השני הוא עשה במשך 30 שנה בספרייה שלו, במוח שלו, בסופה מפיק את הספר ששינה את התפיסה שלנו לגבי מוצא האדם. פרופסור דידיה גפני, חוקר בכיר במחלקה לגנטיקה במכון וולקני, שמרצה על פועלו של דרווין, מוזיאון האדם וחי ברמת גן. שלום. שלום, שלום. זה בעצם, אתה מדבר על הרצאה שלך שמסגרת סדרה של הרצאות. סדרת הרצאות. על מסעות, אתה מדבר על המסע של דרווין. נכון. מתי זה ההרצאה הזאת מרתק? ביום שישי, ב-30 לחודש, עוד שבועיים, זה יתקיים במוזיאון האדם והחי בשעה 10 בבוקר, וזה יהיה היקף הרבה יותר מלא על כל פועלו של דרווין. 4 דקות תעשה לי סיכום מנהלי, נראה אותך. אוקיי, אנחנו מדברים על האדם ששינה את הפרדיגמה לחלוטין באיך נוצרו החיים על הפלנטה הזאת. בספר המאוד מאוד מדהים הזה שהוא כתב ב-1859 פרסם. שמיליונים ראו בו כפירה והעיפו את הספר אפילו בלי לקרוא אותו? מיליונים עדיין גם היום הזה, וזה מדהים, גם היום הזה. רבים עדיין קוראים לזה תיאוריה, למרות שזאת לא תיאוריה. אבל לא הוכיח את זה הוכחה מדעית. הוא הוכיח את זה הוכחה מדעית, יתרה מזאת. הוא ראה את מה שאני מוכיח יום יום במעבדה. כלומר, הגדולה של דרווין זה ההבנה מבלי שהוא עצמו הבין את מה שאני מבין, איך עובד החומר הגנטי. ובכל זאת, מה שהוא טען, והטענה הבסיסית שלו הייתה, שהחיים על הפלנטה, הוא לא אבי תורת האבולוציה. הוא לא האדם שאמר, יש אבולוציה, וקודם כולנו חשבנו שהכל סטטי. אבל הוא היה הראשון שהסביר איך זה עובד. והאבולוציה, כיוון שיש שינויים, ואת זה ידעו לפניו, צריכה הסבר, למה יש שינויים? כי אם יש שינויים, צריך להיות כוח מניע. בא דרווין ואמר, הכוח המניע הוא ארביטררי, הוא ממש מקרי. אנחנו כל הזמן מעמידים צאצאים שונים, תסתכל על הילדים שלך, תראה כל אחד מהם שונה מהשני, וזה נכון בטבע, ואז באה הסביבה ובוחרת את מי שמותר. תגיד עכשיו, התיאוריה הזו נולדה באותו מסע פיזי על הביגל, שהוא הסתובב, אתה יודע, הוא היה כאילו על רוב היקום, וראה את כל צורות חיים וחקר אותה? קודם כל, המסע הזה של הביגל, אני הייתי מת לעשות את זה היום, כזה מסע, ובטח בתקופה ההיא. זה היה מסע מדהים, 5 שנים להקיף את כדור הארץ פשוט, ולהגיע למקומות נהדרים. ומה שהוא ראה במסע הזה, זה שיש יצורים שהם מאוד דומים מצד אחד, אבל הם שונים. כאילו הם כולם נולדו מאיזה מקור אחד. ולכן הוא הלך, ואגב, המילה מקור היא מאוד מתאימה פה, משום שכשהוא הגיע לגלאפגוס, הוא ראה שם את הפינצ'ס, את הציפורים האלה, הפרושים בעברית, שהם בעצם אותו מין, אבל בכל אי יש להם מקור אחר. וזה מה שעורר בו, בין השאר, את ההרגשה שהם כולם התפתחו מהמקום אחד, ובהתאם לתנאי הסביבה, שרדו אלה שמותאמים למקום החדש. תגיד, והוא יודע אבל להגיד, אותו מקום אחד שממנו כולם התפתחו, מי יצר אותו? תראה, אנחנו עוסקים בזה כל הזמן. נכון. והיום אנחנו עושים את זה בכלים הרבה יותר מודרניים, יש לנו את הכלים הגנומיים. כלומר, אני יכול היום לקחת את ה-DNA של האדם ואת ה-DNA של השימפנזה ושל הניאנדרטל, ואנחנו עושים את זה, ומתחיל לבנות עץ, אותו עץ שהוא בנה, אבל בכלים יותר מדויקים, כי הכל בסופו של דבר זה ה-DNA שלנו. ואתה, כשאתה מדבר על מקור, אתה יודע, אז עוד יכולים כולם להניד באדישות, אבל כשהוא בא ואומר שמוצא האדם מן הקוף, שם הוא נכנס לשדה מוקשים. איך הוא יצא מהשדה מוקשים הזה? קודם כל, הוא לא אמר את זה בספר הראשון, הוא קצת היה זהיר. אז הספר הראשון יצא ב-1859, בו הוא מדבר על מוצא המינים, לא מזכיר את האדם. מזהירות. למרות שהוא חושב שזה אותו דבר. זאת אומרת, אתה אומר שהמסקנה הזו הייתה קיימת אצלו גם כשהוא כבר... אבסולוטי, בוודאי, בוודאי, בוודאי. אבל אז הוא מחכה. ב-1871 הוא מוציא ספר שנקרא מוצא האדם, אין בה הרבה רעיונות מאוד מאוד חדשים, אבל שם הוא מעיז להגיד, הוא לא אומר שהאדם מוצאו בקוף. קוף זה עניין של הגדרה ביולוגית, יש הגדרה לקוף. לא, אנחנו והקופים שאתה מכיר היום, מוצאנו מאב קדמון משותף, זה לא אותו דבר.
אבל אני לא דום, אני לא מוצאי בבן דודי. זה לנסח את זה בצורה יותר עדינה. לא, הבנתי אותך. זה הבדל גדול ביולוגי. אני לא מוצאי, לא בן דודי. אני ובן דודי מוצאינו באב קדמון. אבל היום המדע כבר יודע באמת להוכיח. כשאתה רואה את ה-DNA, כשאתה רואה את כל ההתפלגות, את כל הפיזיקום, אחרי כל המחקרים שנעשו בעידן המודרני, בעצם מה? זה בא ואומר דרווין צדק בעניין הזה? אבסולוטלי, אין ספק. דרווין הוא הניוטון של מדעי הביולוגיה. אין בזה בכלל ספק. ההפך, המדהים הוא שהאיש יכול היה לחשוב את כל המחשבות המדהימות האלה בלי שיש לו את הכלים שיש לי. אני רואה את זה במעבדה, איך זה קורה. אני רואה איך ה-DNA משתנה. כן, הוא משתנה אקראית. לא היה לו DNA. לא רק DNA לא היה לו. לא היה לו מושג על הציר הזמן. הוא חשב על 50 מיליון שנה של כדור הארץ. אנחנו יודעים היום שזה הרבה יותר, זה 4 מיליארד שנה. הוא חשב שהאבולוציה, באמת זה קצת לא הסתדר לו. הוא לא ידע על כך שכל היבשות היו מחוברות, והוא לא הבין למה הוא מוצא מינים די דומים במרחקים שהים המפריד בין מונח. היו הרבה דברים שהיו שמקלים על התיאוריה, והוא בכלל לא ידע אותם. נכון. אם היה לו את כל הכלים האלה, הוא בוודאי כותב את זה מיד. מרתק מאוד, דרווין. תודה רבה לך על השיחה הזו. אני רק אזכיר, מוזיאון האדם והחי, ב-30 לחודש, בשעה 10, הרצאה מלאה על דרווין. מומלץ. תודה רבה. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו. אותנו עדיין שומעים אותנו על רקע הפרידה. תגיד, הוא מת כשגדולתו ידועה או שזה קרה ככה? לחלוטין, כן. זו זכותו הגדולה שהוא הצליח. זאת אומרת, הוא הצליח... כל חייו הבוגרים... בניגוד לרוב המדענים והמגלים שאתה יודע, רק אחרי זה... הוא באמת זכה להרבה תהילה עוד בחייו וקבור בווסטמינסטר אבי. שזו בכלל זכות גדולה. אבסולוטלי. ועד היום הממסד הדתי רואה בו אויב? תלוי מי, אבל אני רואה שיש גם אצלנו בארץ מקומות שלא מלמדים את התיאוריה הזאת, היא כאילו היא תיאוריה, ובעצם היא לא תיאוריה. זה כמו להגיד שהתיאוריה של כדור הארץ העגול. אני לא חושב שזה תיאוריה.